הפעם הראשונה ששמעתי על הבעל שם טוב ועל תורת החסידות, זה היה כשהייתי באוניברסיטה, ודיברתי עם איזה מישהי, סטודנטית, ישבה לידי באחת ההרצאות, והיא סיפרה לי שהיא גדלה דתייה, ואז התרחקה ויצאה, ואז התחילה לגלות מחדש את היהדות, בעצם דרך הבעל שם טוב והחסידות. אני שמעתי אולי מרחוק את המילים האלה, אבל אמרתי לה, מה זה תספרי לי? אז היא אמרה לי, אני אתן לך דוגמה. ואז היא כתבה על המחברת, היא כתבה את המילים מפרקי אבות, עוד לא ידעתי, אבל כתבה את המילים, דה מה למעלה ממך. אז הביטוי מוכר, הכרתי אותו. ואז היא אומרת לי, אז הבעל שם טוב אמר שאפשר לקרוא את זה, דה, מה למעלה, מה שלמעלה, זה בעצם בא ממך. אתה משפיע על מה שבא למעלה, אתה לא רק מקבל ומושפע ומציית, אלא יש פה איזה מין בעצם מערכת יחסים. ומערכת יחסים זה לא רק שהשם הוא הכל ואתה שום דבר, אלא דה, מה למעלה ממך, כל מה שקורה למעלה, כל מה שמגיע אליך גם מלמעלה, זה בעצם השתקפות של וניתן להשפעה על ידיך. וזה היה לי באמת דוגמה קטנה מאוד לדבר שבעצם נמצא בחסידות על ימין ועל שמאל, איך לקחת מקורות קלאסיים, שיש להם פירוש מוכר, שמסדר את הדברים בצורה מאוד ככה ברורה ומסודרת והיררכית, ובעצם בלי לשנות את המילים, אלא רק לקרוא אותם אחרת, פתאום להפוך את זה. וזה בצורה שהיא לא סותרת את הקריאה הקודמת, אלא היא מצטרפת אליה. והשילוב הזה שמצד אחד לא זורקים את המקורות של העבר, לוקחים את המקורות, גם מקורות שאולי בעיניים שלי כאדם מודרני נראים לי מקבצים, נראים לי מיושנים, נראים לי לא מדברים אליי. ברגע שהופכים אותם, אז קורה קסם. הקסם הוא שאתה יכול גם לאחוז בעבר, במסורת ובמורשת, לא לבוא ולהגיד, אני זורק כל מה שבא לפניי ואני ממציא את הגלגל מחדש, שזה קצת מה שהעידן המודרני מנסה לעשות. אבל גם אני מתחדש. ואני מצליח לשקף את הרוח שאני בתור אדם חילוני הרגשתי אותה. הרוח של כן, אנחנו פה הקובעים, אנחנו המחליטים, אנחנו המנהלים. אז היכולת להגיד גם אמירה נורא נורא דתית, דם למעלה ממך. וגם אמירה נורא נורא כאילו חילונית, מה שלמעלה זה ממך, זה אתה משפיע. ולהחזיק את שני הפירושים האלה בבת אחת, זה וואו, זה מין גם להמשיך את העבר וגם להתחדש בתוכו, גם לקבל את התפיסות הקלאסיות, שיש מה שמעליך, וגם את התפיסות הכי הכי של עכשיו, שאנחנו פה פונקציה, ואנחנו קובעים, ואנחנו משפיעים, משפיעים על הקדוש ברוך הוא. אז זה בשבילי עשה לה המון המון רושם. ואז, אחרי זה באמת גיליתי שזה הלחם והחמה של החסידות, זה הכל בנוי ככה על המשחקים האלה, ועל ההיפוכים האלה, ועל מה שקוראים נסיעת הפכים. זה כבש אותי והכניס אותי פנימה.